בדור שלנו צריך הרבה שמירה. כמה שצריך שמירה גשמית, השמירה הרוחנית פי 200. אתה יכול לגדל ילד כפופו של משי, עם כל הדקדוקים, בסוף ואז זה חבר רשע, 3 דקות חושף אותו לכמה בעיות, לך תתמודד עם ההשלכות. לכן ניסדנו לפני כמה שנים ברכה שנקראת ברכת הבנים. הברכה הזאת נוסדה נטו שמתפללים עליהם, שהשם ישמור עליהם מכל נזק רוחני וגשמי. עשינו משהו פשוט וקל. אנחנו זוכים היום להפיץ תורה מדי שבוע, בשלל של שפות. זה מגיע למעל 100 מדינות. אין דבר גדול יותר בדבר הזה. זה כוח של ברכת הבנים. לשמור ולהגן עליהם.